סיפר איך למלות שמן הטרי במכשיר עדים קרים של לייף, מכשיר D931. המכשיר הזה, אני הופכת את המכשיר ככה, פותחת את החלק הזה של הלמעלה, החלק הזה, יש פה ספוגית, בתוך הספוגית אני מטפטפת את השמן, את הטיפות של שמן הטרי, איזה שמן הטרי שרוצים. וסוגרת את זה וממלאה מים במכשיר, מפעילה אותו, ואז זה עושה עדים קרים.